Hello. Yes, his name is Eliran Saba. שוחד תודה. יא לירון, יא לירון. Hello. הלו? Yes, name is לירון שקד. He's very violent. You sound pretty, you know? יו? לירון שקד, למה ככה חזק? למה ככה? איך זה שאתה ככה חזק? מה כמוני? תגיד מאיפה באת לנו מכוכב חלל? לירון, אתה מסוכן פה לקהל? לירון, יא לירון! הוא קם ב-6 בבוקר, הכל בדיוק כמו אתמול. הפועלים בטט. כל הבית שערות, לא של האישה, לא שלו עצמו. החברה שלו נעלמה לפני שבוע. תקופת מבחנים אני חושב. חיפושים עניינים, מאיפה ארוכה שלי? למה מדוע? כשמזמינים אותו לישיבה, מקבל חשמל, מזמין אותך בחזרה. יש לו שפם צרפתי, גידל אותו שרה שרה. עובד עליו כבר 15 שנה. בוא לירון, בוא תלך לישון, תנוח. אברג'יל יודע מה זה קריזה, אברג'יל לא ישן שבוע. אוי כפרה, קח איזה פרישף, תנוח. לירון שקד, למה ככה חזק? למה ככה? איך זה שאתה ככה חזק? מה כמוני? תגיד מאיפה באת לנו מכוכב חלל? שקל רוביץ, אתה מסוכן פה לקהל. לירון, יא לירון! לייק לא מזכיר לי את עצמי לחוץ, פסיכופת לא רגוע. קטע טוב. אבל אתה כולך קלאס מהנדס בנינים ואני סרחנה. קטע טוב. יש לך אוטו חברה שעונים קרתה ואני על קורקינט בסה. תיזהר, זה מסוכן אם נגעת נסעת. מה עשית? לירון, התחתנת שילמת. בלגן. הנסיך הסעודאי. חי טוב. ים פועלים. רק טופ. הבחור הזה לא רגוע. עזוב. מהנדס באכול של בלוע. נפש. אמרתי מכחיש. ריח של כלב. אם הוא צוחק לידך תפתח ספר, תקרא קדיש. והוא מרביץ צוחק בי. אני לא רוקד מגיל 18 רק בשביל שירגע המשוגע הזה. תנוחות מקסימלית ולירון קונה, תיתן לו שמח, לירון ינהת. מסיבת רווקים שלך מה לעשות, שואל אותו מה הוא רוצה והוא לא עונה. רק תיתנו אהבה, אל תיתנו שום דבר. רק תיתנו אהבה, אל תיתנו. לירון, למה ככה חזק? חזק, חזק. למה ככה? למה ככה? למה ככה חזק? למה? אבל למה ככה? למה ככה? די שחרר, די שחרר, די שחרר. למה ככה? ככה, ככה. די, די. למה ככה? למה ככה?